על זה וכבר, ואני מבין שאתם זוכרים וכולי, בכל אופן, מבחינה מתודית, צריך כל שיעור לפתוח בפסקה מרב קוק, מה זה ידיעה עליונה. יש לי הסבר, מה זה ידיעה עליונה. וזאת הקדמה לכל השיעורים, אבל במיוחד לשיעור הזה, כי יש בו, יכול להיות, בלבול גדול. אז נתחיל ככה. ידיעה עליונה, רב קוק מסביר שזה, שכשאנחנו מדברים על קדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים לדעת שיש שלוש מדרגות בקליטה האלוקית. מדרגה אחת היא נקראת כל מה שנכנס לתוך הלב, זאת אומרת כל מה שאנחנו יודעים על השם. כולל גם מה שיש קבלה ותורה שבכתב, תורה שבעל פה, נבואות של משה רבנו, הכל, כל מה שנכנס לתוך הלב, הרי זה ניצוץ קטן ובטל לגבי מה שהיינו צריכים לחשוב עליו, מה שראוי היה להיות משוער, זה נקרא. כן? זה כמעט כלום לעומת מה שהיינו צריכים לחשוב. זו מדרגה שנייה. כן, מדרגה הראשונה זה כל מה שנכנס לתוך הלב. מדרגה שנייה, מה שהיינו צריכים לחשוב. ויש מדרגה שלישית שהיא עוד יותר עליונה, שהיא נקראת שגם מה שהיינו אמורים לחשוב על השם, גם זה כלום לעומת מה שהוא באמת. מבינים? אז אולי אני קודם אתן לכם איפה זה כתוב, כן? שאתם תראו את הדברים הללו, ואני מציע לכם ללמוד את זה בעל פה, את הפסקה הזאת. זו פסקה, שני משפטים. זה בגדלות שלמות אינסוף, שכל מה שנכנס לתוך הלב, הרי זה ניצוץ בטל, קטן ובטל, במקור אחד, כן אצלכם? ניצוץ בטל לגבי מה שראוי היה להיות משוער. וכל מה שראוי להיות משוער אינו עולה בסוג של ביטול, לגבי מה שהוא באמת. עכשיו, אתם מבינים שיש, שבין מדרגה הראשונה לשנייה, יש איזשהו יחס? כן, כן. יש. ובין שנייה לשלישית? לא. לא, נכון. כי מה זה דבר בטל? יש דבר בטל בשישים. בטל, אבל מה שהוא יש, אחת ממיליון, כן? אבל בין מדרגה שנייה לשלישית אין שום יחס, הכל, כן, זה, אין שום קשר. אז לכן, כשאנחנו מדברים על קדוש ברוך הוא, אנחנו ודאי לא מדברים על קדוש ברוך הוא. אלא מה אנחנו מדברים? על הופעה. כמו שהוא, אנחנו קוראים לו אבא רחמן, אבל אתם מבינים שהוא לא אבא שלנו. הוא אבא שלנו באותה מידה כמו שהוא אמא שלנו. אז למה קוראים לו אב ולא אם בדרך כלל? כי מבחינה מסוימת יותר דומיננטית, אבא. השפעה פחות, יותר דין, יותר... אבל הוא לא אבא שלנו. הוא גם לא מלך. כי מה זה מלך? יושב מישהו עם כתר כזה ויש לו פס כחול כזה. זה כל המילים האלה, זה רק... זה בערך. אז
כשאנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא אמר שם משהו, אנחנו לא מתכוונים באמת שהשם מדבר, כמו שלא מתכוונים שיש לו עיניים, רגליים, ידיים, למרות שכתוב יד השם עשה חיל. אנחנו מבינים שזה, שזה כביכול, הכל מטאפור, כביכול, לא באמת. עכשיו, כל זה זה רק הקדמה. כן? כי עוד מעט אנחנו נגיד כל מיני דברים כאלה ש, שזה חשוב לכם להחזיק הקדמה הזאת בראש. זהו. לאחר הדברים האלה, עכשיו נתחיל שוב. משהו, השיעור הוא כזה, שכשנברא העולם, אתם זוכרים שבכל יום של בריאת העולם, נאמר, חוץ מיום שני, שני נאמר, טוב, יאר השם, כי טוב, ערב הבוקר, יום אחד, יום שלישי, יום רביעי, חמישי וכו', כן? ביום שישי כתוב, טוב מאוד. עכשיו, חז"ל אומרים, מה זה מאוד? למה הוא טוב מאוד? אז הם אומרים שנברא רע. וזה הוא טוב מאוד. אז איך יכול להיות? אבל הנה תסתכלו אצלכם במקור 2. והנה טוב מאוד, והנה טוב זה מוות, טוב מאוד זה יצר הרע, וכי יצר הרע נקרא טוב, אלא ללמדך שאלמלא יצר רע לא נישא אישה, ולא אדם לא היה נישא אישה, ולא מוליד בנים, ולא היה עולם מתקיים. זאת אומרת שבמושג, במושג טוב, כלול מושג רע. מושג טוב, מושג טוב מאוד. טוב מאוד, כלול רע. לא, אם זה בטוב, אתה נשאר. מוות גם טוב מאוד. עכשיו, עכשיו זה מה שכתוב, אבל בואו ננסה להבין את זה בהיגיון. מה אנחנו קוראים למשהו שהוא טוב? כיף נגיד. מקדם. כיף נגיד, מישהו שהוא התמלא בסמים, וכיף, כיף, כיף גדול. האם זה טוב? מוסיף חיים, נכון? זאת אומרת שם יש עמלק התרבה והוסיף הרבה חיים וזה רע, נכון? זה רק השם. מה? זה רק השם. רק השם. אבל מה זה? מה הכוונה? לא, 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 לא. אז מה בעצם אתה עמלק עוד פעם? הוסיף חיים, הרבה חיים. הוסיפו הרבה הרבה ג'וקים, הרבה חיים של ג'וקים, עליהם, עליה, כל העולם כולו התמלא בחיים של ג'וקים. אז הם נפלו לחיים, מקדם אותם יותר, שזה בני אדם. נו, אבל אין בני אדם, רק ג'וקים. רק ג'וקים. עם הרבה חיים, זה טוב? מקדם עליו את זה. מקדם את התוכנית האלוקית. מה? מקדם את התוכנית האלוקית. זה הדבר היחיד, המטרה היחידה. זאת אומרת שכדי להסביר את זה, אתם צריכים להגיע למשהו שאנחנו לא יודעים מה זה, נכון? אלוקים. אני שואל משהו שאנחנו כן יודעים. כן, מה אתה אומר? רק, זו שאלה. לא אמרנו לך שאין מושג רע, רק שיש רק טוב, אז זה תלוי באיך אתה משתמש בטוב. אין מושג רע בעצמו. לא אמרנו לך? אין רק כשל עצמו. כן, כן, נכון, נכון. כמו ערבית לרשת. כן, כן. לא, לא, אני שואל עכשיו, עוד מעט אנחנו נראה, עוד מעט. אבל אני שואל עכשיו על טוב. טוב, מה זה? התורה. יש השקפה. התורה, אנחנו לא יודעים. עניין של השקפה זאת אומרת שאין טוב. אין כי... טוב, אין קדוש ברוך הוא. אני אתן לך משהו מעניין. אז זאת אומרת שאתם מגיעים למשהו שאתם לא יודעים. כן, זה עניין של הסתכלות. וכשאתה מדבר על משהו אלוקי, אז זה דווקא כן טוב. אז אנחנו אמרנו, ברגע שאתה אומר מילה אלוקי עם הקדוש ברוך הוא, אתה לא יודע על מה אתה מדבר, אז אנחנו לא יודעים מה זה טוב. נכון. בסדר, טוב, זו שאלה אחרת. אנחנו לא יודעים מה זה. זה בסדר. אבל לא נגיד ככה, אתם מבינים שטוב הוא לא יכול להיות טוב כשלעצמו, שכל טוב מה שלא יהיה. שיהיה רע ושיהיה טוב. נכון, אבל רק שנייה, כן, אתה צודק, אתה, אני אומר, סתם, עכשיו נלך לאט לאט בהיגיון.
כדי שיהיה טוב, אתם מבינים שצריך להיות משהו שאתה מטיב? כי טוב, נגיד, מישהו שהוא אדם טוב, יש לו בגדים לבנים, זקן לבן, כובע לבן, אתם מכירים? יש כאלה אנשים שלכם, כובע לבן, נעליים לבנות, שבת כזה, כולו כזה, טוב. הוא טוב? לא, נכון? זה לא עושה אותו טוב. זהו, אז זה לא נקרא טוב. גם היטלר היטיב, הוא חשב שהוא היטיב. כן, נכון. כל ילד שם שקפה. נכון. אם אתה רואה לך משהו שהוא מעליך, שהוא חוץ אלה, כמו שאמרת, אתה לא תופס משמעות. רק כשדברים על משהו שהוא חוץ אלה, או שאתה חושב משהו חוץ אלה, אתה לא יכול להסתכל בבת אובייקטיבי, אובייקטיבי, סליחה, רק כשיש משהו מחוץ אלה. כן. וזה לך, אתה קדוש ברוך הוא. כן. או חייזרים, לא יודע, בינתיים נגיד הקדוש ברוך הוא, בסדר, כי אין אדם רוצה לתפוס מטוב הרק. כן. אז נגיד התקדמות העולם, ולמה התקדמות העולם? התקדמות תלוי לאן. אם זה מתקדמות להתפרקות, אז זה לא טוב. זה מה, זה עוד קדוש ברוך הוא. אוקיי. אז שוב, תנסו לחשוב בהיגיון, נגיד. די, אולי אני אספר לכם סיפור, אולי, כמו שאמרתי לכם, אני לומד, אני יחד אתכם לומד, אז אולי צריך בשביל זה לספר סיפור. הסיפור הוא על מישהו שהגיע ל... שאנשי עיירה אחת יצאו בבוקר לרחוב, פתאום ראו שרב של עיירה יושב במרכז הכפר, עיירה, מולו אלונקה, ואליו שוכב מישהו מת, מכוסה בתלית כזה, כמו תלית, כן? מכוסה כמה חברים בסדין כזה, והוא בוכה, בוכה, אומר, אוי, הוא היה כזה טוב, כזה טוב, הוא כל החיים. לא נגע אפילו במשהו שהיה אסור, כלום, הוא לא הליב זבוב, לא היה, זה זה, וכולם מצטערים, אבל זה, אומר, מי זה, מי זה, אבל מי זה, מי זה? היה בינינו מישהו כזה שלא הליב אף אחד, ולא עשה שום דבר שאסור, ולא פגע בזבוב, מי זה היה? אז הרב הוריד את הסדין, וכולם ראו של האלונקה, הייתה שם כבשה, כבש. אז הוא אומר, אתם כל כך מנומסים, אולי זה היה באיזה עיירה כזאת כמו שטרסבורג. אתה מכיר את שטרסבורג? שם כולם מנומסים, נכון, בשטרסבורג? או משהו אחר, דומה לשטרסבורג, משהו, כולם אנשים טובים מנומסים. אז הוא אמר להם, טוב, זה לא כשאתה לא פוגע באף אחד. טוב, זה לא כשאתה לא עושה שום דבר שאסור לעשות. שאתה לא הורג זבוב. טוב, חייב להיות אקטיבי. וכמו שאתה אומר, רצון הטוב זה לא טוב, זה רצון טוב. טוב, הוא חייב לפעול. זאת אומרת, חלק ממושג טוב זה העטבה. העטבה. רק כשיש עטבה, יש טוב. כן. אני הולך עוד פעם איזה עניין קצת יותר עמוק, אבל אנחנו מבינים שהתודעה של האדם, עצם הרצון שלך להיות אדם טוב, כשאתה עושה עמל פנימי ומתקן את המידות, הוא משפיע בהרבה. בטח, ברור. זה משפיע. זה חשוב מאוד. זה כוח סגולי, זה... רגע, אני שואל, אז אתה משפיע. אבל זה לא טוב. אנחנו לא נגדיר את זה טוב. זה שיש לך רצונות טובים, רצון, או מחשבות טובות. אבל זה רק מחשבות, זה לא משהו טוב. טוב הוא חייב להיות אקטיבי. זאת אומרת שזה, יש מישהו שנהיה לו טוב בגללך. ואם זה אתה, נהיה לך. ואם זה, זהו. אם אז, אתה נהיה אותו טוב. או, זה גם אני רוצה, גם. אם אתה נתת לעצמך מתנה, נגיד $1,000, לא, למדת תורה ומידה על המתאותו. צדקה, מה? למדת תורה ומידה על המתאותו. זהו, גם אם אתה למדת תורה, אבל כמו שחזל אומרים, אומר אין לי אלא תורה, גם תורה אין לו. אין דבר כזה בעולם, תורה נטו. תורה חייבת להיות אקטיבית, חייבת לצאת החוצה.
אם אתה אומר רק תורה, אין לך תורה. כן. אני לא יודע, זה דברים מורכבים שם, זה לא דברים פשוטים. אבל זה גמרא, מה שעכשיו ציטטתי. אתה מבין, אדם לא יכול לעשות טובה לעצמו, אלא אם כן הוא הפסיק לדבר שטויות וכל מיני דבר כאלה, אז הוא עושה את זה. אבל אני מדבר כעיקרון. אתה לא יכול להגיד לעצמך תודה רבה. אתה יכול, אבל זה יהיה חסר משמעות. מתי זה טוב? זה כשיש מישהו מחוץ עליך, שאתה עשית לא טוב, ומשהו שאתה פעלת באופן אקטיבי, זאת אומרת, אתה עשית העטבה, ואז זה טוב. מניעת רע, זה גם? מה? מניעת רע. כן. זה גם, נכון. נכון. מניעה זה אקטיבי, אז כן. מה אתה אומר? כמו שגם מניעה זה אקטיבי, כשאתה מונע משהו. כן, נכון. עכשיו, כשאנחנו מבינים את זה, אז אנחנו מבינים שבמונח טוב עצמו, כלול, בעטבה, סימן שיש משהו שחסר, משהו שהוא פחות טוב, משהו רע. לא מספיק טוב, הוא רע. מה? זה לא אומר שזה רע? כן. כן, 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 אני אומר, פחות, למה אתה קורא רע או טוב? זה תמיד יחסי. אתה אומר, הוא עשה משהו שם, הוא גנב. זה רע, נכון? אבל אם אתה מבין שהוא גנב כדי לא להרוג, אז זה טוב. זאת אומרת, כל דבר הוא יחסי, זאת אומרת, הרג אחד, לא טוב, אבל אם היה יכול להרוג עשר והוא נמנע והרג רק אחד, אז זה כבר טוב. כן. זאת אומרת, כל דבר שהוא לא אידיאלי, אז יש בו מימד של רע. באידיאל אתה לא יכול לעשות אותו, לא יכול לעשות העטבה, אז אתה צריך, כשיש עטבה, זה אומר שיש שם משהו רע. זאת אומרת, אי אפשר לעשות טוב בלי רע. מה אתה אומר? כן, אז טוב, הטוב, לעומת טוב יותר, הוא רע. עכשיו אמרנו, אי אפשר לעשות את הטוב בלי אקטיביות. בסדר, לא הגדרנו מה זה טוב עדיין. כן, זה העטבה. העטבה, זאת אומרת, לעשות למישהו אחר, להעלות את מצבו, מצבו רוחני, כלכלי, בריאותי, זאת אומרת, לעשות אותו יותר טוב, זאת אומרת, לקרב אותו למדרגה יותר עליונה ממה שהוא כעת. כן, מה זה מדרגה? ממשהו. משהו יותר טוב, יותר עליון, יותר בריא, יותר חכם, יותר עשיר, יותר מוסרי. שגם היטלר קידם טוב, כאילו אתה קידם טוב, היטלר קידם, או מי אמר שכאילו לקדם את זה משהו אחד, מי אמר שאושר חיים מוסר, כל ה... נכון, נכון. נכון. זאת אומרת, כל הדברים הללו הם דברים שמדמים אותנו יותר ויותר לצלם אלוקים שבנו, לעצמנו, בצד העליון שבנו. אנחנו מבינים שאדם באידיאליות שלו הוא אדם חכם. מה הוא יכול לעשות עם זה דברים הרעים? נכון. אבל אתה יותר ויותר מגלה את המהות שלו. אז העטבה כוללת בתוכה את חיסרון, כי אחרת אי אפשר להטיב לאף אחד שום דבר. ואם זה כולל חיסרון, אז יוצא שרע הוא חלק
בלתי נפרד מהטוב. אתם יודעים, טוב האמיתי כולל בתוכו רע. ואומר על זה הרב קוק, תסתכלו מקור 2 א', אומר ככה, וכיוון שהוא, כוונה רע, פה הוא מדבר על רע, תוכן של בריאה עשויה מטעם גבורה של מעלה, אנו יודעים בבירור, ברור, שאינה ברואה הרע, כן, המציאות של הרע, אינה ברואה, כי אם לשכלל על ידה את המציאות של הטוב הכללי והפרטי, בצורה יותר עליונה ונפלאה, בצורה כזאת שמבלעדי התוכן של הרע לא הייתה מציאות של הטוב שלמה כל כך. ובזה אנו מכירים שיסוד הפנימי של הרע הוא תוכן של טוב. ותוכן של טוב שורשי ומעולה מאוד. מה אתה אומר? שתיים א', כן? לא, לא, עוד נגיע למערל גם, כן. רגע. כן? ויוצא מזה גם טוב, בינתיים נשאיר זה ככה, כן? בינתיים. אז מה אמר הרב? הוא אמר, מאיפה יש רע בעולם? מאיפה זה בא? רע. מי ברא רע? הקדוש ברוך הוא, נכון. נכון, הקדוש ברוך הוא בורא רע, נכון? אז על זה אומר הרב קוק, אם השם בורא רע, סימן שיש בזה משהו טוב, אז כזה טוב שבלעדיו לא יכול להיות טוב האמיתי. זאת אומרת, רע הוא חלק אינטגרלי של טוב. ולכן, כשאנחנו מדברים על בריאת העולם, אז אנחנו רואים שכל דבר בבריאה התחלק לשתיים. נגיד, אור וחושך. ישראל, מה שאנחנו עושים בהבדלה, ישראל והעמים. יום השבת לששת ימי מעשה. כן, קודש וחול. וגם, כן, מים מעל השמיים, מים מתחת לשמיים, אור שיצא מתוך חושך, ויבדל השם בין אור וחושך, כן, כל הבריאה הייתה בהבדלה, הבדלה, הבדלה. אז גם טוב ורע. איך שומעת? הבריאה עצמה, נכון, נכון, גם אדם מתחלק לזכר ונקבה, נכון. אבל תשימו לב שגם כל מה שאנחנו אומרים, גם טוב ורע היה פעם ביחד. מתי זה טוב ורע היו ביחד? מה? מתי? אבל איפה דוג? בפסוק? טוב אבות, שהכל היה ביחד, נכון. שמיים וארץ נפרדו, נכון. נכון, אבל איפה שטוב ורע? עץ, היה עץ דת, טוב ורע, היה עץ אחד. לא היה ענף של טוב וענף של רע. זה היה טוב ורע. עץ דת, טוב ורע, זאת אומרת, זה דבר אחד. שיתחלק לשתיים, לטוב ולרע. אבל באמת, רגע, מי? עץ. העץ
או מה? את עצמו. מצד עצמו. מצד עצמו, כן. כן, נכון. שום דבר אין מצד עצמו שהוא טוב או רע. נכון. עכשיו, מככה אנחנו יכולים היום להבין משהו עוד יותר פנימי. שכשאנחנו מדברים שיש שטן, נכון? האם שטן הוא טוב או רע? כן, נכון. כן. איך יודעים ששטן הוא טוב? כי כתוב שצדיק עליון הוא יכול להיקרא שטן. כן, יוסף. יוסף הצדיק, כתוב עליו, כשנולד שטנו של עשיו, יעקב החליט לעזוב את לבן ולעלות לארץ ישראל. אתם יודעים, אנחנו פשוט התרגלנו מסרטים של הוליווד וכל מיני כאלה, וזה, וזה. אנחנו התרגלנו גם בגלל ההשפעה של גויים, גדלנו בהשפעה של נוצרים, של כל מיני, אז אנחנו מדמיינים לעצמנו שיש שם מישהו, כזה בצבע שחור בטח, נכון? ויש לו זנב וקלשון כזה. האדום? כן, הוא היה, אצלך בחלום הוא היה אדום. אתם מבינים, זה כל מיני שטויות, כל מיני מחשבות, שיש מישהו, שטן. ואני רוצה להגיד לכם שהמחשבה הזאת היא באה מגויים, כי אצל תפיסת עולם של כל העולם, חוץ מיהדות, הם חושבים שיש שתי כוחות בגדול, טוב ורע, והכוחות הללו נלחמים אחד עם השני. כוח טוב וכוח רע. מה? גם אסלאם? גם אסלאם, כן, כן, גם באסלאם. שטן זה מישהו, יש שם אצלם מישהו, קוראים לו שייטן. יש לו שם והכל. גם להם יש שם תורת הפנים, לפעמים יותר מוקים, לפעמים יותר גדולים. לא, שם זה, אני לא יודע, אם כי אני שמעתי מישהו שמבין בדברים עמוקים של אסלאם וכל זה, אומר שאפילו אצל באסלאם יש הפרדה כזאת. ואני אומר כעיקרון, זאת אומרת, יש אנשים חושבים, כל התרבות חושבת שיש כוח כזה שהוא קדוש ברוך הוא, ויש מישהו מתנגד לו שהוא שטן. והם נלחמים אחד לשני, לא יודע מה שם, הם נמצאים באימות. וכל החשיבה הזאת היא חשיבה של עבודה זרה. כי אם אלוהים כל כך גדול וכל כך טוב וכל כך זה, אז למה לא הורג, לא הורג את השטן? אז למה הוא לא הורג את שטן? זהו, אני לא שמעתי את שטן שם. אני אשאל איפה יש שטן שם. איפה? איפה שם? באסלאם. איפה? באסלאם. אה. אני לא מכיר, אני לא למדתי. לא, לא, לא. יש להם שם מושג. יש כזה דבר, מושג, שטן, רע, מישהו שאלוהים מתנגד. ואתה יודע איך קוראים לשטן הזה? ישראל. או מתנחלים. כן, נכון. אבל אתם מבינים מה אני מתכוון? מה אני אומר? שזאת צורת החשיבה של כל מין האנושי חוץ מיהדות. אנחנו לא מאמינים בזה. מה אנחנו כן אומרים? ששטן, קודם כל, סתם תרגום, מה זה שטן? זה
כמו מישהו שהוא שוחה, אז הוא שחיין, ומישהו שהוא מסתה או מפריע, אז הוא נקרא שטן. זה לא מישהו, אלא עצם ההפרעה, עצם כוח שמפריע, תרגום שלו, שטן. לכן, חז"ל אומרים על, על מלאך, לא חז"ל, סליחה, תורה אומרת על מלאך שבא להפריע לבלעם, להגיע, אתם זוכרים, והתייצב מלאך השם בדרך, אתם זוכרים המשך? לשטן לו. זה פועל לשטן, להפריע. וזה היה מלאך, מיכאל, חז"ל אומרים שם במקום, היה מלאך טוב. אז מה זה השטן? אין שטן בתור מישהו. זה בחירה? מה? אולי זה בחירה? זה קורא לשטן? לא. זה כל הפרעה שיש, כל התנגדות של משהו, זה נקרא שטן. משהו שמפריע. אם אתה מפריע למשהו חיובי, אז זה רע. אם אתה מפריע למשהו שלילי, אז זה טוב. אבל גם הפרעה למשהו חיובי נקראת שטן? כן, כן. שטן זה עצם ההפרעה. עצם ההפרעה. זה שטן טוב. כן, שטן טוב. הנה, עכשיו הבאתי לכם דוגמה של שטן טוב. מישהו שהוא מפריע לבלעם לעשות עבירה, הוא שטן טוב. לא, אבל שטן בעצם זה פעולה. פעולה, נכון, לסטן, כמו של... כמו... כמו לשחק. בגלל זה קוראים בעצם לכוח אחרי הפרעה, נגיד, ויש כוח כזה, או שמישהו שמפעיל את הכוח הזה. פשוט שטן מפריע. אין. ונרדפת, לא, לא, פשוט שטן מפריע, ונרדפת. מפריע, שטן, ונרדפת. נכון. בעצם היום נאמר שינו, השטן בא אל הקדוש. נכון, נכון. אז לא נאמר על השטנה של היום, נאמר על השטן. שטן, נכון, שטן זה הפרעה, כן. זה, אבל שם כתוב שהוא בא בין המלאכים, כן? בין בני אלוהים שם ומלאכים. ברגע שכתוב שם משהו, אנחנו מבינים שזה לא כפשוטו. כן. שאומרים שלבוא, יצטפו אותו ויסטפו אותו, זה לא... עצם ההפרעה, כאילו, אתה כאילו הרוע? רוע, כן. רוע, אליגוריה. זה כמו ש... זה כמו שאנחנו אומרים של הקדוש ברוך הוא, יד, הוא הוציא אותנו ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה. אנחנו לא מתכוונים לומר של השם יש יד ענקית שהוא תפס אותנו, הוא הוציא אותנו, והייתה זרוע נטויה ויד חזקה. אנחנו מבינים שזה אליגוריה. אז ככה זה גם כל דבר. כל מלאך שיש בתורה, זה אליגוריה. זה לא משהו שאתה יכול לראות אותו, לצלם אותו, למחשבה, בחינה, כוח. לא מישהו, זה לא משהו פרסונלי. זה לא אישיות, זה לא מישהו שאתה יום אחד יכול לפגוש אותו. אלא... זהו. אותו, זאת אומרת, הרמב״ם והרמב״ן וכל גדולי ישראל, כולם מסבירים שברגע שכתוב משהו על מלאכים, זה לא כפשוטו. אי אפשר היה לראות מלאך, לגעת במלאך, לצלם מלאך. הוא נורא מהר. אני בעצם, זה הכל בר שבע, כמו שכתב. כן. הכי ממש. ממש, בדיוק. אז מה הכוונה? משהו עם... מלאכים ממש, כוונה שהוא שלח שליחים ממש. כי מלאך זה גם שליח. שליח. אפשר להבין את זה יום אחרת. אפשר, כן, נכון. אפשר. זה כמו גם מחלוקת, זה מחלוקת. הרמב"ן גם סובר שכל... לא, אין מחלוקת כזאת. זה אני אמרתי למישהו פה. זה אנשים... מה? זה לא ברור לי. הרבה ידועה בפרשת וירא. לא, לא. מה שאתה זוכר שהמחלוקת זה מחלוקת על זה שכתוב מילה אנשים.
כשהוא כתוב מילה אנשים, אז רמב"ן חולק על הרמב"ן. אבל כשכתוב מלאך, אין מחלוקת. זה לכולי עלמא, זה חד משמעית. מה זאת אומרת לבשות צורת אדם? מה? מה זאת אומרת לבשות צורת אדם? כאילו דמו לו כן. אז זה כשכתוב מילה אנשים. ומה המחלוקת שם? מה? רמב"ם אומר שגם כשכתוב אנשים זה שמות של מלאכים, ואילו לפי רמב"ן, אם כתוב מלאך, אז זה לא כפשוטו, כי עיניים ואוזניים, ואנחנו לא יכולים לקלוט מלאך בחושים, לפי רמב"ן, כן? ואם כתוב מילה איש או אנשים, אז זה כן. זה יכול להיות שם, שזה הופיע דרך בני אדם. מופיע בן אדם, כן, נכון. אבל אז בעצם כשאנחנו מדברים מה זה מלאך, זה התגלות אלוקית מסוימת. כן, כמו שפעם אמרתי לכם, כשקדוש ברוך הוא מרפא מישהו, אז הוא נקרא רפאל. כשהוא מחריב את סדום, זה נקרא גבריאל. לא שהגיע מישהו, מלאך עם כנפיים, אלא זה פעולה אלוקית. שיעקב נלחם עם המלאך. בדיוק, נכון. נלחם עם יצר הרע. שלו? שלו, כן. איך זה מצל אותו ברך? אתה עקב? ירח? זה פעולה פסיכוסומטית. פסיכולוגיה שמשפיעה על הגוף, זאת אומרת שבן אדם מרגיש שהוא עצוב, אז אני יכול להגיד. בכל אופן, ככה מסביר רמב"ם. ולפי רמב"ן, היה שם מישהו, בן אדם, שהוא בא ונלחם עם יעקב. אבל לכולי עלמא, גם רמב"ן לא חושבים שהיה שם מישהו עם כנפיים, בצבע לבן, זוהר, שהוא תפס אותו, והמלאך הזה דיבר איתו, כל זה. זה אין דעה כזאת ביהדות. מי האיש הזה? כן, נכון, נכון, נכון. האיש הזה זה כמו שישנם בני אדם שהם, זאת אומרת, רמב"ן אומר שזה כאילו עניין סודי. זאת אומרת, יש כאן שתי אפשרויות להבין. אפשרות אחת זה שהוא עשה שליחות השם בלי לדעת מה שהוא עושה. זאת אומרת, הלך, רצה לשדוד אותו, התחיל ללווק איתו, ו... פיזית. כן, פיזית, כן, פיזית. רמב"ן, כן, כי כתוב שם, ויאבק איש אמו, איש בן אדם. שזה, זאת אפשרות אחת, שהוא עושה משהו שהוא לא מבין בדיוק מה הוא עושה. רמב"ם אומר שזה לא היה במציאות הפיזית, אי אפשר היה לצלם איך יעקב אבינו נלחם עם מלאך. פעם הרמב"ם הוא רוחני, אוקיי. מה? פעם הרמב"ם פה תופס צורה קצת רוחנית בפירושו? אולי ככה. רמב"ם ורמב"ן, שניהם חושבים אותה דעה, שברגע שבתורה כתוב מילה מלאך, זה לא פיזי. זה לא פיזי. אתה אמרת שהרמב"ם בפירוש הזה ספציפית עם המאבק, תופס... לא, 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 לא. הם עקביים, הם לא משנים דעתיהם באמצע. זה אותה דעה לאורך כל הזמן. זה לכולי עלמא, ואין מישהו ביהדות שחושב ככה. שיש אפשרות לראות פיזית מלאך, כן? עכשיו איתה, אלה נקודה מאוד חזקה, אז כמו הזכרתי, אם הזכיר משהו מאוד יפה. והוא עושה את זה לא מתכוון, כי הוא לא עושה ככה. סתם, מה זה דיבוק? גם שאלה מצוינת, כן. מה זה דיבוק שמשתלט על בן אדם, וזה כל ההתקצים האלה? ממש. זה שקר. ממש, ממש שאלה מצוינת, פשוט היא לא לשיעור שלנו.
שיעור אחר, שיעור אחר. אבל השנה. לא, לא, לא מבטיח. זה פשוט שיעור אחר, נושא אחר. כן, מבינים. אי אפשר לראות בעיניים מלאך, לא לשמוע את דברו, דיבור שלו, כלום. זה כולי אלמה, אין מישהו שחושב אחרת ביהדות. מחלוקת בין רמב״ם לרמב״ן, מימוניד לנחמוניד, כן, זאת אומרת, בושה בין מימון ובין נחמני, בזה שאם כתוב מילה, אנשים. אם כתוב אנשים או איש, רמב״ן אומר שהיה מישהו, ורמב״ם עדיין חושב שזה שם, של, שם רוחני. אי אפשר לצלם את יעקב נלחם עם מלאך. זה רמב״ם. רמב״ן אומר, כן אפשר לצלם, רק מה שאתה היית רואה, זה שני אנשים נאבקים אחד עם השני. שאלה, מי הוא אותו אחד שנלחם איתו? כן, מה אתה אומר? מי שנאבק, לפני המאבק, על הפנים, זהו, כן, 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 כן. כן, לא, לא, לא. זאת אומרת, דמות. אבא ואמא, אדם, דמות, בן אדם, אפשר לגעת בו. פיזית, שנייה, תנו לי, אני רק אסיים עד הסוף. זה בן אדם. אבל יש אנשים שהם עושים שליחות, בלי להבין שהם עושים שליחות, אבל זה שליחות שלהם. למשל, כמו חרבונה, שזכור לטוב, הוא אמר ברגע האחרון, ברגע נכון, שם, כשהוא עמד על יד הזה, הוא אומר, הנה עץ גבוה 50 עמד על זה. זה היה פקיד, אחד הפקידים של, של, של שם חצר המלכות, שאמר משהו. ואנחנו אומרים, זכור לטוב, הוא כמו מלאך. הוא פעל, לא מבין מה הוא עושה. יש אפשרות אחרת, וזו האפשרות שרמב"ן רומז עליה, ולא אומר את זה בפירוש ולא מסביר, אבל הוא רומז, שיש דבר כזה שקדוש ברוך הוא כביכול לוקח תודעה של בן אדם ומשבית אותה. ומכניס לתודעה מישהו אחר. בסדר. כן. ואז הוא מביא אותו, והאדם הזה בעצמו לא יודע מה קורה לו. הוא אולי חושב שהוא יושן, או חושב שהוא... לא, אין לו תודעה. זה כאילו, זה משתמש בגוף שלו כמו בגד, כמו לבוש. הוא מביא אותו לזה, מכריח אותו להילחם עם יעקב אבינו, מדבר דרכו ואומר, ואומר למה זה תשאל לשמי וכו' וכו'. אין לו בחירה חופשית. כן, נשלט מאוד. כמו פרעה. זה קרה עוד פעם בהיסטוריה? אם אתה רוח רד ושולח. הם אומרים, רמב"ן רומז ככה, על כל פעם שכתוב בתורה מילה איש ביחס למלאך, אז זה כזה, זה כזה מקרה. זה נקרא לבוש. כשאתה הופך את בגד זה ללבוש. אז למה הוא לא רוצה לדבר על זה ולא רוצה לפתח את הדבר הזה? כי כל אחד יכול להגיד על עצמו שהוא לבוש, שהוא רק, הוא עשה את זה כי היה לבוש, זה היה אנטי לבוש, זה עניין מיסטי כזה. כן, נכון, אז הוא לא, אבל יש כזה דבר, יש מציאות כזאת. רגע. זהו. עכשיו, כשאנחנו מבינים את העיקרון, אנחנו מבינים שרע זה לא איזשהו כוח בפני עצמו, אלא זה טוב ורע, זה בעצם עניין אחד, עניין שיש בו בחינות שונות. כשמבינים את זה, אז אנחנו יכולים גם להבין את שיטה של רבי עקיבא. מה רבי עקיבא אומר?
אומר, גם זו לטובה, זה דבריו של רבו של רבי עקיבא. האיש גם זו, הוא אומר, גם זו לטובה. רבי נחום גם זו. מה אתם חושבים? מה ההבדל בין אמירה גם זו לטובה, לאמירה כל מן דרחמן אביד לטב אביד? זה פרטי למקרה, תמיד. אוקיי. אז הוא אומר להם שם. שמה? מה? אחת אומר, גם זו לטובה. שני אומר, כל מן דרחמן אביד לטב אביד. כל מה שהשם עושה, זה לטובה עושה. מה ההבדל? מה? הכל לטובה. הכל לטובה. אתם מבינים שכשאומר, זה לטובה, עכשיו זה רע, אבל זה יהיה טוב מזה, נכון? אבל כשאומר, כל מן דרחמן אביד לטב, זאת אומרת שזה מילה כל, זאת אומרת שזה לא רע, שזה טוב גם עכשיו. אתה לא רואה את זה, אז אתה תראה את זה, אתה תראה את זה לטובה. אבל זה גם עכשיו, מילה כל, ככה יש, אני לא זוכר מי אומר את זה, אני לא הבאתי לכם את זה כתוב, אבל יש אמירה כזאת, שמילה, אז מה אולי? רק שנייה, אני צריך להביא מקור. כן, אז אז יש אמירה כזאת שאומר, מילה הכל, כולל בתוכו, הכל. הכל, מה זה אומר הכל? רע. אז אומר על זה רב קוק, שהדבר הזה, הטוב, הוא חלק בלתי נפרד של רע. תסתכלו, מקור 4א. והם שתי ידיעות. הטוב המוחלט, שהשמחה ועונג נובעים ממנו, וההטבה, שאדם הולך ומטיב את הכל, ומבלעדי התוכן של... סליחה. זה נכנס לכם פה קטע מספר שלי. בקיצור, הוא אומר שם בהמשך, מבלעדי תוכן של הרע, כן, מבלעדי תוכן של הרע, אז לא הייתה ההטבה. רגע. לכן הוא אומר ככה, יש שתי סוגים של קדושה. יש קדושה בונה, ויש קדושה הורסת. קדושה הורסת. יש גם הרס. אתם יודעים שבלמד תת מלאכות של בניית בית המקדש, אז יש שם מלאכות שזה קורע, מחתך, גם הורס, סותר. סותר, זה אחד מלמד תת מלאכות. אז יש קדושה הורסת, הנה אומר פה במקור חמש, יש קדושה בונה ויש קדושה מחרבת, וקדושה בונה טובה הוא גלוי, והמחרבת
טובה הוא גנוז, מפני שהיא מחרבת כדי לבנות משהו יותר נעלה ממה שכבר בנוי. כלומר, זה דבר טוב. כן, זה אולי אני רק אגיד לכם לסיום, אנחנו מתלבט מה אולי נסיים ברעיון כזה. נכון, אתם, בכל אחד מאיתנו יש יצר הרע. האם היינו מוותרים עליו? בשביל להיות אנשים טובים כזה, טובים, טובים, הכל טוב. זאת אומרת... מצד אחד אני רוצה לענות לך שלא, מצד שני היום דברו כבר על אנשים שביטלו יצר הרע. איך היית יכול להיות העולם? איך היית יכול להיות טוב? נכון, נכון. לא היה עולם פשוט. לא, אבל רשבי ביטל את יצר הרע, הוא היה טוב. רק שנייה. אז רגע, רגע, אז אני רוצה להגיד לכם, הרעיון הזה, מזה אנחנו יכולים להבין שגם בעולם כולו, כיוון שאדם עצמו, הוא כמו עולם קטן, אז ככה גם בהוויה כולה, גם שם אוהבים יצר הרע, אוהבים את הרע. אומר על זה רב קוק, תסתכלו מקור 7, השיגים שמתקבצים בנפש האדם פנימה, ומתפרצים בתור מידות רעות, ארמומיות, תאוות, שפלות, כעסים ומסתמות, הם גילויים מהשיגים כלליים שבעולם. זאת אומרת, יצר הרע ודברים מראים וכינה ותאווה וכעס וכבוד, כל זה, זה נמצא בהוויה כולה. למה? כי על ידם אדם מתעלה. כן. רגע, רגע. סליחה. ואפשר, ודבר אחרון, תסתכלו בשמונה ב'. לא רק בכל דבר של רשות, כי אם גם בכל חטא ואבון, בכל הריסה, בכל דעה כוזבת, יש ניצוץ של טוב ושל קדושה אידיאלית. עכשיו, אתם מבינים למה אני אמרתי לבחורים האלה משבושים שהם לא יהיו בשיעור? כן, ומה אומר הוא פה? בכל דבר רע יש ניצוץ של קדושה אידיאלית, שהוא מקיימו ומעודד את הרוח לפעולה. צדיקי הדורות יש להם מגע עם כל הטוב הפזור על פני מרחבים רבים, כל אחד ואחד לפי רוחב נפשו, רוחו ונשמתו, ואותו הטוב שהם מרחיבים בעבודת קודש, קודשם המחשבתית, האצילית, שחלקים קלים ממנו מתגלים לפעמים במעשה, דיבור וכתיבה. ויסוד הכל בחפצם הטוב. כן, רק שנייה, מה אתה רצית להגיד קודם? אני לא יודע אם זה זמן השאלה הזאת. אוקיי, אוקיי, ומה אתה אומר? אני קשה לי, אני שתי שאלות. הראשונה, אני כאילו כל מי שאני שניים ואז אם זה קשורות, אתה יכול לומר תשובה אחת, יכול להיות. הראשונה היא, אמרת שיצר רע הוא טוב,
כן, אבל אני שואל, יש אנשים שבלי, לא, ככה, בלי הטוב, בלי הרע אין טוב. ובכל זאת אני רואה על אנשים שסיפור להם שהם ביטלו את זה רק כמו הרבשים לא יוכל. וכו' וכו', ושהם בסדר, כאילו שהם טובים, טובים, אי אפשר להגיד רבי שמעון ברוך הוא לא טוב. דבר ראשון, דבר שני, הרב קוק מדבר על, הרב קוק מדבר על, אני אתן שתי דוגמאות, א' של הרב קוק, וב' אפשר הבדלות, של הרב הזה לא לפעמים שגילו שהוא תהיה מינית והתאבד, מה שמו? בישראל, שכחתי. היה איזה רב שהתאבד מינית והתאבד. ממש לא מזמן. הרב שהתאבד? כן, ממש לא מזמן. ולדר, ולדר. טוב, לא, הוא לא היה רב. בסדר, אז תיקדיקה לו. רבי אמר לי שלא הוא מה? כאילו, היה סופר. סופר, עצר לי כל דבר. בסדר, בסדר. מה רציתי? השאלה הראשונה אומרת, הרב הוא כתב בהקדמה לזאת הראייה, שהמטרה שלנו היא קודם כל לקחת כל המידות, כל המידה של הטוב ורע, ולזרוק את הקליפות, ולקחת רק את הטוב בכל מידה, לזכך אותה, קרה לזה, אוקיי? אז כאילו, הוא לא משתמש ברע. אני יכול להביא את העניין הזה מעקרונות של, נקרא לזה, של אורות התשובה, שהוא אומר ש... שגם שהבנות נעשים לזכויות, אבל עדיין זה נראה לי קצת תמוע. וגם אני זוכר שאחד המשפטים שאמרו אחרי זה, שרבנים מאוד צערו עליהם, אחרי שוולדר הם התאבד בזה, התחילו לחפש בספרים שלו, אז היה איזה משפט שנורא צרם לי, וגם הרבנים מאוד זעקו עליו, אמרו ניצוצות של... שהוא אמר שגם באיסור גמור, יש ניצוצות אפשר להשיג ניצוצות של גבושה. ברור. אז רבנים מאוד זעמו עליו, זו הייתה שאלה. אמרו שאיסור, שאיסור גמור, אפשר להשיג ניצוצות של גבושה. לא. ניצוצות של קדושה הם רק ניצוצות, אבל כל השאר זה רע, אז... אבל ניצוצות יש בכל דבר, כן, ניצוצות של קדושה. מה שהוא אומר? זאת אמת. בכל דבר יש ניצוצות של קדושה. לא, אבל כמובן שצריך לזכך את הדברים האלה, שיש דברים... בוודאי, צריך לזכך, לעלות, לתקן... צריך לזרוק. ומה שרע לזרוק, אבל ניצוץ לעלות. טוב, נעצור כאן.